עכשיו, זה נכון, אנחנו התחלנו את כל סדרת המפגשים האלה בדיבור על צילום רחוב, ואמרנו צילום רחוב, איך לצלם רחוב, מה מחפשים בצילום רחוב ודברים כאלה, והנושא הזה של השלם והחלקיו זה קצת חורג מהנושא הכללי יותר של צילום רחוב, אבל זה קשור לעין של הצלם. זאת אומרת, אנחנו כרגע מתעסקים יותר בלפתח את העין שלכם בתור צלמים, ואני יוצא קצת מהמסגרת הזאת של צילום רחוב, שזה צילום ברחוב ומה שקורה ברחוב, ואני חושב שהנושא הזה של השלם וחלקיו נוגע יותר למה שנקרא בעולם הצילום, צילום מופשט. מה זאת אומרת צילום מופשט? זאת אומרת, שאנחנו לוקחים חפץ, מוצאים אותו מהקשרו, אנחנו כולנו מבינים מה מצולם, אבל בהקשר החדש שלו, אז הקומפוזיציה מדברת אלינו, וזה הופך להיות כמו יצירת אומנות מופשטת. עכשיו, זה שונה מלקחת חפץ שלם ולפרק אותו רק בשביל הפירוק. זאת אומרת, זה לא חוכמה גדולה, נגיד, לקחת חפץ גדול, ולפרק, לפרק, לפרק. גם הפירוקים צריכים שתהיה להם קומפוזיציה מעניינת. עכשיו, בקטע הזה, ראיתי את התרגילים שלכם, חלק מהתרגילים הם טובים, וחלק מהתרגילים זה די ברור שהבן אדם שמפרק את החפץ, מפרק את החפץ באופן מאוד טכני, ואז אין לנו את הקומפוזיציה הזאת, שהיא העין של הצלם. הפירוק הוא לא פירוק טכני סתם. המשוגע הזה אמר שצריך לפרק, טוב, אני אפרק, אני אפרק מכאן, אפרק מכאן, אפרק מכאן, אפרק מכאן, ישלח לו את כל הדברים המפורקים. לא, הפירוק צריך להיות אסתטי, וצריך להיות יפה. ובגלל זה מה שאנחנו נעשה היום, נראה דוגמאות של איך צלמים לוקחים דבר ומשתמשים בו. דרך אגב, גם בקטע הזה, אם תיכנסו לאינטרנט, אתם תראו שיש נושאים שחוזרים על עצמם, וזה יפה אפילו לראות ולהתייחס אל הנושאים האלה בתור אתגר. ונתחיל. עכשיו, אנחנו נראה קומפוזיציות צבעוניות, ונראה קומפוזיציות בשחור לבן, כל קומפוזיציה צבעונית אפשר להפוך לשחור לבן. אני עכשיו עובר, יש לי די הרבה תמונות, הדיון הזה הוא שיחה, זאת אומרת, אם מישהו ירצה להתערב, זה לא רק הרצאה שלי, אנחנו פשוט נראה הרבה דוגמאות שאמורות לגרות אתכם ולהכניס אתכם לפוקוס לאיך לפרק חפץ בצורה שתהיה מעניינת, איך להתייחס לחפצים האלה. אז אני עכשיו עובר לשאר סקרין, ייקח לי כמה שניות, ונתחיל לרוץ על התמונות שלנו, בסדר? ככה, מכל דבר אפשר לעשות את העניין הזה של הקומפוזיציה המעניינת. בוא נתחיל אפילו אתי רגב, המיקרופון שלך טוב, אבל אני תכף איזה. טוב. כולם רואים את התמונה? אין תשובה, כי אתם בטח זה, ואני לא רואה אם אתם מעניינים או לא. שאחד יפתח את המיקרופון שלו ויגיד לי אם רואים. אין, שומעים ורואים, רואים. טוב, דרך אגב, אתם זוכרים שפעם בעבר, לפני כמה וכמה מפגשים, הראיתי לכם תמונה של מזליגות, אתם זוכרים? עכשיו, מסתבר שהמזליגות האלה, זה דבר שאנשים מאוד מאוד אוהבים להשתמש בו בקטע הצילומי. והאתגר לא קשה כל כך, כי מזלג יש לכל אחד בבית, ואפשר פשוט לקחת מזלגות ולבנות איתם קומפוזיציה. אפשר לצלם את זה כמובן בצבע, ואחרי זה אם רוצים ומחליטים להפוך את זה לשחור לבן. בואו נתבונן כאן בכמה קומפוזיציות שנעשו על הנושא הזה של מזלגות. תסתכלו. הבן אדם נמצא בבית, הוא לוקח את המזלג, או המזלגות, או הסכום, או מה שלא יהיה, ובונה איתם קומפוזיציה. אני אעבור די מהר על הקומפוזיציות, אבל זה דבר שכל אחד יכול לעשות במטבח הפרטי שלו. קומפוזיציה אחת, מזלג וצלחת, ויש צל מאוד יפה של המזלג וצל מאוד יפה של הצלחת. אוקיי, תראו את הקומפוזיציה הזאת. עוד פעם, כל הקומפוזיציות זה קומפוזיציות שיוצרים אותם עם סכום. מצד ימין יש ביצה, כן? או כפית או משהו, מצמאל יש מזלג, ואנחנו רואים צללים ארוכים של מזלג.
אני מקווה שאתם רואים את זה טוב, אני קצת אגדיל את זה. אוקיי? הצלם מייצר קומפוזיציות של צל עם סכום. זה כאילו מצד שמאל למעלה רואים את, את השיניים של המזלג, מצד שמאל, וזה הכל צלליות, כן? מצד שמאל למעלה זה לא צלליות, אבל רואים את הפסים הישרים. עכשיו, הוא גם משחק עם פנס, לדעתי הוא עובד עם פנס, יש לו מנורת שולחן, כזאת שאפשר לכוונן אותה, והוא פשוט מכוונן את המנורת שולחן שלו, וככה הוא עובד עם הקומפוזיציה של המזלגות. בואו נמשיך. והנה עוד קומפוזיציה של מזלג. אנחנו רואים שצלמים, דרך אגב, אני גיליתי באינטרנט, שצלמים מאוד אוהבים קומפוזיציה של סכום. למה אני מראה לכם את זה? אני מראה לכם את זה כי לכל אחד יש סכום בבית. בעצם, כיד הדמיון הטובה, מעכשיו, כשמסתיים המפגש הזה, אתם יכולים ללכת ולתכנן לכם קומפוזיציות של סכום. זה קומפוזיציות קלאסיות לתקופת סגר, דרך אגב. כאילו, אתם בבית, קחו את הסכום, תשפחו אותו על השולחן, תתחילו לשחק עם הסכום ועם פנס תאורה, ותיצרו לכם קומפוזיציה של סכום. עכשיו, הקומפוזיציות האלה, הן מוציאות את המזלג מהקשרו. כולנו רואים שזה מזלג, אבל מה שהצלם עושה כאן, הוא משתמש בחושים האסתטיים שלו כדי לייצר לנו קומפוזיציות אומנותיות. טוב. כולם שומעים אותי? אני כאן מתמודד עם התמונה הזאת שנתקעה לי, והיא תכף נעלים אותה. נו. אוקיי, רק רגע. שומעים אותי? כן, שומעים רחל, אני רגע נתקעתי עם איזו תמונה. כן, אני... אבל אני רוצה לומר שהתמונה היא מאוד מיוחדת. איזה תמונה? זו של המזלגות, מאוד מיוחדת. אוקיי, טוב, כולם רואים עכשיו את התמונות של כולם? עכשיו לא רואים, רק אותך. אוקיי, תכף יראו. בכל אופן, ראיתם את התמונות של המזלגות, הבנתם את הרעיון, ראיתם כמה פשוט הצילום, הצילום הוא מאוד פשוט, חפץ מאוד פשוט, שלא צריך לטייל קילומטרים בשביל לעשות, ואפשר אין סוף תמונות לעשות רק עם החפץ הזה. אני רוצה להראות לכם עוד שימוש מעניין. אוקיי, אני עובר לשר. רואים את התמונה? כן. יופי. יש לנו תמונה של שני ידיים, יד של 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 שחום של ואור בהיר, כן. זה, לא, זה צבע אור, זה צבע אור. עכשיו תשימו לב, הידיים משולבות, אבל העיקר כאן זה הקומפוזיציה. זאת אומרת, זה מבוים, זה מאוד ברור שזה מבוים. הצלם אומר לו, תנו ידיים, תחזיקו ככה, הוא מחפש את הזווית הנכונה, והוא יוצר לנו קומפוזיציה מאוד מאוד יפה של ידיים, ולא צריך מאמץ יותר מדי גדול. עכשיו, זהו, זה רעיון פשוט יצירתי של, של האומן, שיש לו את הראייה, והוא, יש לו את החושים האסתטיים, והוא פשוט מביים את זה בצורה הזאת. זה חייב להיות אדם שחור, שחום, זה לא... לא, זה לא חייב להיות אדם שחום. אני לא יודע מאיפה את ממציאה חוקים. לא, כי אי אפשר לעשות על זה או רק על היד הזאת. למה? אי אפשר לעשות על הצל רק על היד הזאת. אמי, תחזיקי את היד של בעלך ותראי שזה יהיה יפה יותר. אמי, תקשיבי, עזבי עכשיו, אל תמציאי לנו חוקים שלא צריך. בואו נסתכל על התמונה, ואנחנו כרגע לא ממציאים את חוקי חמורבי. הסתכלו על התמונה. קודם ראינו סיטואציה אחת של יד בתוך יד. הסיטואציה הזאת היא, הצלם אומר, הצלם מראש חושב על קומפוזיציה שיכול לעשות עם ידיים, הוא אומר
לאנשים מה הוא רוצה, הם עושים את מה שהוא רוצה, והוא פשוט מוצא את הזווית הזאת שמוציאה את, את הידיים מהקשרה, אנחנו מקבלים קומפוזיציה אסתטית מאוד מאוד יפה. עכשיו, תראו כמה שזה פשוט. זאת אומרת, זה, אין כאן איזה משהו מיוחד, גם הבימוי הוא נורא פשוט. הצלם בעין שלו מאתר את הקומפוזיציה. תראו כאן, אימא ותינוק. וואו. רואים את התמונה? כן. ידיים גדולות, מחזיקות את הרגליים, מצד ימין רואים את היד של התינוק. האימא מחזיקה את התינוק בשביל הצלם, והצלם בונה קומפוזיציה. גם, תחשבו, הרי הצלם לא הלך כאן לאונולולו בשביל לצלם את זה, זה די ברור שזאת בטח האימא של הבן שלו, של הנכד שלו. הוא פשוט בונה קומפוזיציה. יש צורה מאוד יפה של לב, של הידיים של האימא, ופשוט קומפוזיציה, המחאה האסתטית, היא מאוד מאוד יפה. אם מישהו רוצה להגיד משהו, שיגיד. זאת היא כמעט קומפוזיציה קלאסית. זאת אומרת, הקטע הזה של יד גדולה, רואים טוב את התמונה, אמי? כן, כן. אז אני לא מגדיל אותה, לא רוצה לשחק עם זה, כי זה אחרי זה מסבל. זה יפה, זה יפה. אוקיי, שימו לב לקומפוזיציה. הצלם יורד לגובה העין, מצלם מקרוב. זה מאוד מאוד ברור שאנשים האלה, כנראה אנשים מהמשפחה שלו, הוא מכיר אותם, הם לידו, הוא תופס איזה שנייה, אומר לו, תחזיק כאן, תחזיק כאן, זה מתכופף לרדת למטה, מעצב פריים ומצלם. וזה עוד פעם, קומפוזיציה מאוד מאוד יומיומית ומאוד מאוד יפה. תראו את היד עם היד של התינוק. יש לי מישהו, אין לי מה להגיד על זה. אנחנו רואים כמה העבודה עם האצבעות של הידיים, עם היד הגדולה והיד הקטנה, כמה היא מבטאת, כן? יש לנו עוד פעם קומפוזיציה מאוד יפה של יד, של כף יד. מישהו רוצה להגיד משהו? הכי חשוב הרעיון. נכון, הרעיון, ותשימו לב כמה פשוט. אין כאן איזה משהו, הרעיון הוא רעיון נורא פשוט. הרעיון, אבל אנחנו גם יודעים שהצלם חייבת להיות לו ראייה. זה צלם מיומן, זה צלם שמדמיין את הפריים הזה ויוצר אותו. כן? אוקיי. יש כאן רקע שחור, אז רואים את היד יותר ברור. נכון, נכון מאוד. על הידיים יש תאורה מאוד טובה, תאורה שהוא השיג אותה עם מנורת שולחן לדעתי. טוב, בואו נמשיך. כאן, אמנם רואים גם את הפנים, זה מתקרב כבר לצילום, זה צילום חוץ לארץ, זה מאוד ברור שמישהו צילם לכאן תולי חוץ לארץ, אבל הוא תופס כאן את תנועת היד בצורה מאוד מאוד אופיינית, והפנים של הדמות האנושית, גם הפרופיל הזה הוא פרופיל מאוד יפה. תנועת היד מאוד אופיינית, ממש כאילו אתה, זה נורא משדר הודו. כאילו, רק הודיות ככה משעינות את הפנים שלהם על היד בסגנון הזה. זה מאוד יפה, זה מאוד יפה עם הצמידים, עם הרקמה, עם התכשיטים. יש כאן קלוז-אפ, זה קלוז-אפ מאוד מאוד יפה. אני עובר עכשיו, הקלוז-אפ הזה מחבר אותי לקלוז-אפ פנים. אחד הדברים, אני כרגע לא מדבר על להוציא תמונה מהקשרה, אלא אני מדבר שאחד הכוחות של הקלוז-אפ הוא צילום של פנים. עכשיו, צילום של פנים מקרוב. בדרך כלל הדמויות שנצלם אותה מקרוב, הן דמויות של אנשים ששתפו איתם פעולה, לא, איתנו פעולה. לא צריך תמיד להפתיע בקטע, צריך לראות פנים מעניינים, להשיג את שיתוף הפעולה של מי שרוצים לצלם את הפנים שלו, ולהתקרב. אז אני, רואים את התמונה של הילד? איזה ילד? לא, לא. מה? לא, לא, לא רואים. איזה ילד? רגע. רק רגע, שרק אחד יגיד לי, אתם רואים תמונה של ילד אוכל תירס או לא? לא. אוקיי, אז שנייה, אז אני אסדר את זה, רק רגע. שנייה, רק רגע. שנייה.
טוב, לא חשוב, בואו נעבור, ראינו את המזלגות. טוב, אתם יודעים מה? בואו נעבור למשהו אחר. אתם נראה גם את הדברים האחרים. אני רוצה עכשיו להראות לכם את הקטע של עבודה עם צמחייה. אתם מאוד אוהבים לצלם פרחים וצמחים וזה, ומאוד מאוד חשוב לכם היופי וה... אני רגע רוצה להראות לכם עבודה עם צמחייה, ועבודה גם עם קומפוזיציה וצמחייה ביחד. אז בואו נתחיל מהדבר הפשוט שיש את התמונה, רואים? לא, לא. לא רואים? לא. יא, בסדר, בסדר, שמעתי. הגיע. יא, רק רגע, רק רגע. שייר, רק רגע. אני רגע עושה סטופ שייר, ואני נכנס עוד פעם לשייר, ואני אעלה את התמונות הבאות שאני רוצה להראות לכם. טוב, בואו נעבוד על זה. טוב, אחד הדברים בקומפוזיציה זה, דרך אגב, זה, אני קלטתי את זה, ואני פשוט לא האמנתי כמה שהאינטרנט מלא בצילומים של עפרונות צבעוניים. רואים את העפרונות הצבעוניים? כן, כן. אוקיי. אתם לא תאמינו, עכשיו, גם הקופסאות האלה של העפרונות הצבעוניים, יש אותם כמעט בכל בית. עכשיו, תראו מה, כמה יצירתי יכול להיות הנושא של העפרונות הצבעוניים מבחינה צבעונית ומבחינת הקומפוזיציה. אני הולך להראות, אני מראה לכם עכשיו סדרה של תמונות עם עפרונות צבעוניים. דבר שיש כמעט בכל בית. אוקיי. שימו לב. הקטע, קודם ראינו את ה... את ה... את השפיצים של העפרונות. עכשיו תראו, הצלם אומר, רגע, רגע, גם זה מעניין, אני אצלם אותם מהחלק האחורי, אני מצמיד אותם לחבילה אחת. עכשיו תראו איזה קומפוזיציה יפה הוא השיג דרך הצילום הזה. בסדר? אז אני מכוון עוד פעם למה שאמרנו. יש לנו המון דברים בבית שאנחנו יכולים להשתמש בהם. אבל אנחנו צריכים את הרעיון, אנחנו צריכים את הרעיון שייתן לזה את האפקט האומנותי. והרעיון, כמה שהרעיון יותר מקורי, אז זה יותר טוב, ואין סוף לרעיונות. זאת אומרת, כל אחד, האינטרנט מלא צילומים של עפרונות צבעוניים, אבל ממש מלא. הסתכלו. עפרונות צבעוניים, שמים אותם בערימה, מצלמים בזווית הזאת, משיגים קומפוזיציה ממש של יצירת אומנות. וזה דבר מאוד יומיומי, זה דבר שזה... אבל מה? לצלם במקרה הזה היה את הרעיון, איך ליצור את הקומפוזיציה. כשאני עוד פעם אומר, הרעיון זה... עכשיו, הפריים חייב להיות אסתטי. כאילו, הצלם חייב לסדר פריים שהוא אסתטי. אין סוף. אין סוף לצלמים שסידרו עפרונות באינטרנט. אני אומר, אני הייתי בשוק מהמספר של העפרונות שמצאתי באינטרנט. שימו לב לפריים הזה. ואם אתם רואים, לכל פריים של עפרונות, הצלם מכניס את החוש האסתטי שלו. הוא אומר, זאת תביעת העין שלי. אתם, כאילו, הצילומים לא צריכים להיות דומים אחד לשני. הצילום צריך להיות אסתטי עם תביעת עין ייחודית של הצלם. שימו לב לפריים הזה. אתם רואים את התמונות, נכון? כן. אוקיי, אם מישהו רוצה להתייחס, שיתייחס. עכשיו תשימו לב, הראינו לקחת, נגיד כאן, ממש הצלם יצר תמונה מופשטת. כל אחד, גם אני הייתי יכול מחר בבוקר לעשות את זה, תראו כמה שהתמונה הזאת פשוטה. מה יש פה? פתיחת בריסטול. שעליה הוא סידר את העפרונות, צילם את זה מאוד מקרוב, ותראו איזה יופי של תמונה ויזואלית הוא השיג. שימו לב לפשטות, כן? זה דברים שיש לכל אחד בבית, זה לא בשמיים. עכשיו כאן, תסתכלו, כאן יש איזה קטע של חוש הומור. גם הגב וגם הפנים. יש רק אחד מהגב. כולם הפנים ויש רק אחד מהגב. וזה פשוט איזה סוג של אתגר לצופה. תמצא, בתוך כל הבלגן הזה יש את היחיד ומיוחד. איפה היחיד ומיוחד נמצא? הצהוב, משמאל. נכון, הצהוב. עכשיו תשימו לב, זה קטע, כאן אפשר להגיד גם שיש לו איזושהי אמירה. נכון? בני אדם, כולם אותו שטנץ, כולם מצלמים אותו דבר, כולם עושים אותו דבר.
אני מכניס את תעודת הזהות שלי בזה שאני לוקח איזה סוויץ', עושה איזה טוויסט על מה שכולם. מה הצלם הזה אומר? הצלם הזה אומר, הוא גילה מה שאני גיליתי. האינטרנט מלא צילומי עפרונות. ובשלב מסוים, אחרי שאתה רואה 100 צילומי עפרונות, אתה מבין שיש איזה סוג של חזרתיות. אז אבל אני לוקח את השטנץ, אבל אני לא גישר עם השטנץ, אני מכניס לו את הטוויסט שלי. זה הטוויסט של העלילה, וזה עושה את התמונה יותר מעניינת. מה עם העציצים? עם העציצים? תשקיע אותם, שכחת להשקות את העציצים, מה קרה? תשקיע אותם, אני לא יודע על איזה עציצים את מדברת. הוא אמרת שתראה לנו עציצים. צמחים, צמחים, נכון. למה אמי רוצה שאני אראה את הצמחים? בגלל שאמי באמת שלחה לי סדרה מאוד יפה, מאוד אהבתי את הסדרה, ראיתם את הסדרה של אמי על האננס? תראו אותה, מי שלא ראה שיראה אותה, נראה אותה ביום חמישי. אבל היום אני אראה סדרה של צמחים, באמת אמי עבדה מאוד יפה, כי היא נכנסה באמת בקטע מאוד יצירתי, והרשתה לעצמה להשתולל, וזה אחלה. הוא שומר גם, הוא שומר קצת, הכנסתי. כן, אני עכשיו, מה שאני אעשה זה, אני באמת רוצה להיכנס לסדרה של הצמחים, אבל כדי להיכנס לסדרה של הצמחים, אז אני רגע אחד, צריך להיכנס לתוך המחשב, ייקח לי כמה שניות להעלות את זה. שנייה, כמה שניות. בסדר? אני רגע, רק רגע, ותכף יהיה לנו את הצמחים. מה שקורה, כשאני עובד עם הרבה פיילים, אז... אני עובד עם הרבה פיילים, אז... אז... אני לוקח לי לפעמים... רגע, שנייה רגע. אוקיי. עכשיו... שנייה. אוקיי, החזרתי אתכם. עכשיו אני רוצה לראות לי אם יש לי את הפייל של הצמחים. הנה, יש לי את הפייל של הצמחים. ורואים עכשיו? כן. יופי. הצלחתי להעלות תיקייה בזריזות. בדרך כלל עם הדברים האלה הכי מסתבכים. כשאתה מתחיל לעבוד עם פיילים בזה, אז הזום לפעמים מסבך את החיים. טוב, נכון, עכשיו אנחנו עובדים על קומפוזיציה. גם אתם כבר עשיתם קומפוזיציות כאלה. נגיד, אתי רגב שלחה מלפפונים, וזה כאן, הצלם בחר את השום. יש משהו מעניין בשום הזה, כי יש גיוון מאוד מעניין בצבעוניות. ובעצם הוא הפך את התמונה הזאת, כן, למשהו אבסטרקטי. כאילו, בגלל הערימה הזאת של השום, התוכן, אנחנו כולנו מזהים שזה שום, אבל יחד עם זה שזה שום, יש כאן קומפוזיציה שהיא אבסטרקטית. כאילו, יש משהו, עבודה יפה עם צבעוניות וזה, וזאת תמונה מאוד יפה. יש מעברים יפים בגוון בין הוורוד ללבן. בחלק העליון יש את החלק הלבנבן יותר, כי זה הצד, ומלפנים יש את השום מלמעלה, שהוא הרבה יותר ורוד, והיא נוצרת קומפוזיציה מאוד יפה. עכשיו זה צילום של הקוץ שכולנו מכירים. אתם מכירים את הקוץ הזה שפורח בשדות לקראת הקיץ, נכון? כן, אוהבים לזה יפה, ושזה יתפזר. מה? נכון. עכשיו, הקוצים האלה, אני חייב כאילו להגיד לכם, האינטרנט זה קוץ מאוד ויזואלי. זה הסבא הזה שזה, יש אותו לפני הקיץ המון, ובקיץ רואים אותו בכל שדה כמעט, וצלמים מאוד אוהבים אותו בגלל המבנה שלו. כמו שיש הרבה צילומי עפרונות, יש המון צילומים של הקוץ הזה, וכשרואים אותו אפשר להבין למה. יש בו משהו מאוד אסתטי במבנה שלו. וכל צלם מחפש את הזווית המקורית בשביל להראות. כך רואים שהצלם מראה לנו אותו בצורה של צללית, כן? הרקע מאוד מואר, לבן, והצלם מראה לנו את הקוץ הזה בצורה של צללית. אני ממשיך. איזה פרי זה, מי מזהה? קיבי, קיבי. נכון, זה קיבי, זה צילום מקרו של קיבי. הצלם, מה שמעניין אותו כאן זה הקומפוזיציה. אבל תראו איזו קומפוזיציה יפה נוצרת עכשיו, כמובן, מוציאים את הפרי מהקשרו. אנחנו מזהים שזה קיבי.
זה בסדר שאנחנו מזהים שזה קיווי. החוכמה הגדולה זה להגיד, אני יוצר קומפוזיציה מהקיווי הזה שהיא תהיה אומנותית. זאת אומרת, זאת העין שלי, זאת העין של הצלם, זאת זווית הצילום של הצלם. באמת, יש כאן קומפוזיציה צבעונית מאוד יפה של הקיווי. זאת אומרת, אם נתלה את זה על הקיר, זאת יכולה להיות יצירה מופשטת. אני חוזר עוד פעם לעובדה שכשאנחנו מתחילים לפרק את השלם, אנחנו נכנסים לרמות של הפשטה, ולפורמט שנקרא צילום מופשט. אבל הצלם, כדי שהצילום יהיה יפה, הצלם צריך שתהיה לו העין הזו. זה לא סתם פירוק של הקיווי, אלא זה לקחת באמת את הקומפוזיציה המופשטת היפה. אפשר לעשות עוד קומפוזיציות יפות עם קיווי, זה לא סתם לפרק אותו אבל. מה יש לנו כאן? נוצות של ברבור, של ברבור. זה נוצות של טווס. זה נוצות של טווס. טווס, לך אמרתי ברבור. נוצות של טווס, ומה שיפה כאן, נוצות של טווס יש הרבה בשטח. בהרבה בתים יש נוצות של טווס, אבל מה שיפה כאן, זה שהצלם החליט, בדרך כלל כשאנחנו מראים נוצות של טווס, איך אנחנו מראים אותם? פרוסות כמו מניפה. פרוסות, ואנחנו גם מראים אותם צבעוניות, כי הן נורא נורא צבעוניות. והצלם כאן החליט להראות לנו את זה בעצם, בקטע של נוצות בנגטיב. כן? נוצות בוערות, אבל הוא מראה לנו את זה בנגטיב. הוא הופך את זה לשחור לבן, והוא אומר, אני רוצה להראות את זה בקומפוזיציה של שחור לבן, וזה גם מאוד יפה. זה כמו רישום פחם כזה. תראו איזה יופי של קומפוזיציה, הוא יצר דווקא מזה שהוא אמר, אני רוצה את זה בשחור לבן. שזאת הראייה האומנותית שלו. כי אני חושב, אם אני הייתי מצלם נוצות של טווס, לא הייתי מתעלם מהצבעוניות. הוא אמר, אני לא רוצה צבעוניות, אני רוצה קומפוזיציה בשחור לבן, ויש משהו מאוד מעניין בקומפוזיציה שהוא בחר. רוני, אנחנו יכולים ללמוד איך לעשות שחור לבן מצבעוני? אבל זה, כן, אפשר ללמוד, אבל אני לא מתעסק בזה כרגע. זה עבודה טכנית מאוד פשוטה, כל תוכנה הכי פשוטה בעולם היום עושה את זה. וחזרנו לאותו קוץ שסיפרתי לכם, אבל תראו שיש לנו כאן קומפוזיציה חדשה של אותו קוץ. אמרתי לכם, זה אותו קוץ, אבל קודם ראינו את כל התפרחת, כאן הצלם שובר את התפרחת העגולה, נכנס לה בפנים, ויוצר את הקומפוזיציה המקורית שלו, אבל הקומפוזיציה מאוד אסתטית. הוא גם כן בוחר בהצללה, הוא חותך את הקול הזה, והוא מצלם את זה מקרוב. וחזרנו אל השום. דרך אגב, תדעו לכם שצלמים מאוד אוהבים שום. לא, אני לא יודע, האינטרנט מלא בצילום. יש משהו בשום, שמבחינה אסתטית, צלמים מאוד אוהבים אותו. יש גם את הראש, יש גם את השיניים. עכשיו, אני יכולתי לארגן תיקייה רק של שום, אז תראו, כרגע הצמחייה אצלי מפוזרת, אבל מדי פעם נגיע לשום, ותראו שכל צלם בוחר קומפוזיציה שומית אחרת לגמרי, אבל הקומפוזיציות מאוד מעניינות. זאת היא קומפוזיציה מאוד יפה של שום, כן? זה כבר לא, קודם ראינו קומפוזיציה של 100 ראשי שום ביחד. כאן הוא לוקח רק ראש שום אחד, הוא שם ראש אחד בשלמותו, ומפזר כמה שיניים, והצבעוניות מאוד יפה. אני ממשיך. דרך אגב, תשימו לב כמה שהחומרים פשוטים, הכל זה הרעיון והעין של הצלם. ותראו שכל צלם מוצא את הקומפוזיציה האומנותית שלו. זה העין שלו. הרעיון הוא לא לחזור על מה שראית, אלא לקחת משהו, להכניס את העין שלך. מה זה? קורא הכביש. נכון. עכשיו, אנחנו הרבה פעמים בחורף, אחרי גשם, אם אתם יוצאים, באביב, אפשר למצוא הרבה פעמים את קורא הכביש האלה בשטח, ובזוויות, כשאתה מצלם אותם בזוויות מסוימות, אתה מקבל קומפוזיציות מאוד יפות. כל אחד נתקל בקורא הכביש האלה, כשהוא מטייל בשדות וזה, זה מאוד יפה. אנחנו רואים את זה, זה מאוד יפה. אפשר גם לצלם את זה ולהשיג קומפוזיציות מאוד יפות של קורי הכביש. דרך אגב, צלמים מאוד אוהבים את קורי הכביש האלה. אתם תמצאו באינטרנט צילומים שצלמים הלכו וחיפשו בשטח קורי הכביש, המון צילומים של קורי הכביש. זה באמת מאוד יפה, הדוגמה הזאת של הרשת הרטובה. חזרנו אל השום. זה די דומה לצילום הקודם, אז אני לא אתעכב עליו. אבל זה גם, זה פריים מאוד יפה. אנחנו רואים שכאן הצלם בחר ברקע
שהרקע יהיה איזה סוג של קליפת עץ או גזע עץ. הכניס יותר אלמנט של טבע בתור רקע, לא איזה בריסטול או משהו. והנה עוד סוג של שום, כן? עכשיו כאן הצלם בחר בקערה ישנה, הוא אמר, אני רוצה להכניס את האלמנט הכפרי לעסק, אז הוא בחר איזה צלחת נחושת עתיקה, ומילא אותה בראש שום, כאן הוא הכניס גם את הגבעול, אבל גם הצילום מאוד יפה מבחינה אסתטית. הכניס את האלמנט של הבית הכפרי, כאן נכנס האלמנט של הבית. אם קודם לא נכנס כוח אלמנט של בית, אלא זה יותר הקומפוזיציה, כאן יש בית כפרי. וכאן עוד פעם, אם ראינו קודם את קורי העכביש עם הטל, כאן אנחנו רואים צמח שמכוסה עגלי טל, והצלם מתכופף מאוד מאוד נמוך ויצר את האפקט של ההצללה, אבל בגלל שיש שם את הטל, אז יש גם ברק מאוד יפה בחלק התחתון. אם לא היה טל, אז האפקט היה הרבה פחות מעניין. גם כן, קומפוזיציה שאפשר להגיד שהיא כמעט מופשטת. זאת אומרת, כאילו יש את הצמח, אבל נגיד שנוציא את הצמח מהקשרו. הוא בחר צמח שמבחינת הפריסה של העלים שלו ושל הזה, יש משהו מופשט בקומפוזיציה. והנה השום, כאן שום מקולף, רואים? לא חייבים שום עם הקליפה. הצלם אומר, אני רוצה קומפוזיציה של שום מקולף, למה הוא צריך להכניס את העין המקורית שלו כמובן. זה לבישול, לבישול. לדעתי הוא עשה את זה במיוחד בשביל הצילום, אחרי זה, כמובן שהוא בטח השתמש בזה, אבל הוא יצר קומפוזיציה עם גוונים של לבן, אבל זה כאילו החוש האומנותי שלו. ועוד פעם, הוא הופך את זה כאילו לאלמנט של הצילום המופשט. כאילו, יש לנו קומפוזיציה מופשטת מאוד מאוד יפה. אבל עוד פעם, הרעיון הוא להיות מקורי. להביא את העין שלך, להביא את הרעיון שלך. זאת אומרת, בסוף היום, בסוף התרגיל היום, בסוף השיעור היום, אני יכולה להגיד לכם, עכשיו תלכו תצלמו לי שום. אבל אל תביאו לי משהו שראיתם, תכניסו את העין המיוחד שלכם לשום שתצלמו. אני לא אגיד את זה, אני אגיד משהו אחר. בואו נמשיך. כאן זה גם צילום של טבע, של צמח. מה יש לנו כאן? מי מזהה? מי מזהה מה יש לנו כאן? איצטרובל. נכון. ואם אתם איזה איצטרובל, יש כאן קומפוזיציה שהצלם לוקח איצטרובל, שם אותו על גזע, הופך את זה ליצירה שלו, השטח מלא איצטרובלים, אין שום סיבה שלא תתחילו לצלם איצטרובלים. גם המחטי אורן עליו. נכון, לדעתי את מחטי האורן הוא הניח. הצלמים הרבה פעמים כאילו עוזרים לקומפוזיציה להתהוות, אבל תראו כמה שזה פשוט. הרי בכל טיול הכי פשוט שלנו, אנחנו רואים אין סוף איצטרובלים, אין סוף זה. צריך להפעיל את החושים היצירתיים ואת העין של הצלם, לפרק את הלונג שוט לקלוז-אפ שלו. אפשר גם לקחת את האיצטרובל ולשים אותו במקום שאתה רוצה, להניח עליו מה שאתה רוצה. הכל פתוח, כיד הדמיון הטובה. טוב, אני אמשיך. אוקיי. זה, לדעתי זה האיצטרובל האחרון. יכול להיות שיש עוד איזה. אני רגע עושה סטופ לשיר. מישהו רוצה כאילו להתייחס עוד פעם, או שזה מעניין אתכם להמשיך לראות את ההתמודדות הזאת עם ה... זה יפה, זה יפה. עכשיו, אני בכוונה בחרתי חפצים הכי פשוטים בעולם. דבר שכל אחד יכול לעשות אצלו במטבח, אצלו בבית, קח את המזלגות אצלך במטבח, תתחיל לשחק איתם. קח את המנורת שולחן, תתחיל לשחק איתה, בסדר? אנחנו בדרך כלל לא מצלמים סתם דברים יפים, כי לצורך מה אנחנו צריכים את זה? לא, מה שאני אומר זה כזה דבר, כרגע אנחנו עסוקים, אהובה, לגבי השאלה, אנחנו עסוקים באימון העין לראות את הקומפוזיציה. אם את לא תאמני את העין שלך לראות את הקומפוזיציה, את לא תגיעי לקומפוזיציה. ואני אומר, הקומפוזיציה, כמו שמישהו כאן אמר, זה הרעיון. זה הסוג של הפריים שאתה בוחר לארגן. זה צריך להיות יפה מבחינה אסתטית. דרך אגב, כל הדברים האלה, ברגע שאתה תופס מיומנות, עוזרים אחרי זה גם בצילומי הוידאו, כי אתה כבר חושב אחרת גם בתור צלם וידאו. זה עוזר אחרת גם בצילומי המשפחה. אתה כבר לא מצלם סטנדרטי את הנכדים והילדים.
אתה מחפש, אתה מחפש להכניס את העין שלך. זה האתגר. אהובה, עניתי לך איכשהו, השתדלתי. כן, כן, ענית לי יפה מאוד. יופי. אז אני חוזר בחזרה. אוקיי, בואו נראה עכשיו את זה. אוקיי, מה הצלם צילם כאן? נורה. הוא צילם נורה. יש לכם נורות בבית. כן. מישהו פעם חשב לצלם את הנורה שלו בצורה הזאת? צורה של פרצוף חללי. נכון, אהובה, את חשבת פעם לצלם את הנורה אצלך בבית ככה? אני רק בודקת אם הנורה שרופה או... עכשיו, תראי, אהובה, אם את רוצה להיות צלמת, את חייבת להתנתק מהעולם הפרקטי, כי את בן אדם מאוד פרקטי. עכשיו, אנחנו צריכים לעזור לך להתרומם. זאת אומרת, את צריכה לקחת את הדברים הפרקטיים ולהתחיל לראות בהם דברים אחרים. פיסול. להתחיל לראות בהם דברים אחרים ולהתחיל לשחק עם חפצים, שזה דבר שאם לא עשית אותו עד היום, זה הזמן להתחיל. It's never too late, אהובה. זה... עכשיו כאן הצלם עושה את זה עם נורה, והוא עושה את זה מאוד יפה. יש אור אחורי שגורם לזה שבתוך הנורה יש קומפוזיציות מאוד יפות של צל ואור, ובחלק העליון שלה באמת יש איזה משהו שנראה כמו עיניים ואישונים, נכון. והחלק נראה כמו אף, והחלק של המתכת נראה כמו סנטר, זאת אומרת, הצלם אומר, זאת לא נורה אהובה, זאת היא חיה. חייזה. עכשיו, זאת העין של הצלם. דרך אגב, הדבר שאנחנו הכי אוהבים, זה לא מישהו שמצלם לנו נורה. זה מישהו שאומר, אני מצלם נורה, אבל אני מוצא בה עוד דברים. בעין שלי אני מוצא עוד דברים. ואז החוויה של הצופה היא הרבה יותר, כי או, איזה יופי, משהו... זה אנושי, זה אנושי, תמונה אנושית יוצאת. כן, אוקיי. עכשיו, אגב, אני רואה לכם ספורד, התמונות של ההשתקפויות בעדשות של משקפיים, האינטרנט מפוצץ. דרך אגב, אלה תמונות מבחינה ויזואלית, התמונה הזאת היא אפילו לא התמונה הכי טובה בעולם. היא עשויה מאוד נכון מבחינת טכנית. יש השתקפות יפה במשקפיים של ים, אגם, ושמעליו רואים טבע, חורשות כאלה, כאילו בערפל קצת וזה. עכשיו, האינטרנט מלא בזה. דרך אגב, צלמים בכלל, האינטרנט, וגם צלמים, ואתם תתאמנו, צלמים מתים על השתקפויות, מחפשים את ההשתקפויות. לא מבטרים על ההשתקפויות, אנחנו מאוד אוהבים לראות צילומים של השתקפות, או במראה, או בזכוכית, ומחפשים אותם. דרך אגב, כל בן אדם שמרכיב משקפי שמש, יהיה לו השתקפות בעדשות של המשקפיים, ובדבר הזה אתם יכולים לקחת את הבעל, או את הנכד, או את הילד, לקחת אותו בתור דוגמן המשקפיים שלכם, ולנסות לעבוד על השתקפויות, פשוט להתאמן בצילום של השתקפויות, ואתם בטוח תגיעו לתוצאות. לכן, וזה גם דבר הכי פשוט. למי אין איזה קרוב משפחה שאפשר לשים עליו משקפיים, או על הבעל משקפיים? לכן, אגב, יש כאלה שאפילו לא צריכים פרצופים בשביל המשקפיים. יש להם, הם לוקחים את המשקפיים ספר שלהם, תוקעים אותם בכל מיני מקומות, ומצלמים אותם שהטבע או הנוף נשקף בהם. וזה גם כן, זה חפצים שיש לנו בבית, כמו המסלגות. צריך לדעת להשתמש בחפצים היומיומיים האלה. אני ממשיך. תראו, מה יש לנו כאן? טלפון. יש לנו שופרת ציבורי. יש לנו, כן, שופרת של טלפון ציבורי. אני בטוח שהשופרת הזאת הייתה על הטלפון, אבל למה הטלפון תלוי בצורה הזאת? כי הוא בלי שימוש. לא, למה הוא תלוי בצורה הזאת? כי זה מה שהצלם רצה. הוא ניגש לטלפון, הוריד את השפופרת, השאיר אותה מטלטלת, ירד למטה. והצלם עשה את זה. הוא לא במקרה עבר, היה לו רעיון. מי כאן,
מי מכם היה לו רעיון לצלם ככה טלפון? אף אחד. כשרואים דבר כזה, זה הרגוע את הבחור שדיבר בטלפון. נכון, עכשיו, אוקיי, תשימו לב. מה שהצלם עושה כאן, על ידי הפעולה שלו, הוא מספר לנו סיפור. עכשיו, הסיפור הזה לא קרה. לא קרה הסיפור הזה. אבל הוא יודע שיהיה מישהו כמו אהובה שיגיד, הרגו את הבחור. אחר שיגיד, עשו לו ככה, עשו לו ככה, עשו לו ככה. ברח, ברח. לא צריך הרגו, רץ לאוטובוס, מספיק. לא חשוב, אבל תראו מה הצלם עשה. הוא הבין שמהרגע שהוא משאיר ככה את השופרת של הטלפון, יש לו סיפור. וזאת ההברקה שלו. זאת ההברקה שלו. עכשיו, תראו כמה שההברקה הזאת פשוטה. אני מתחבר אותה למה שרחל אמרה. העיקר הרעיון. ברגע שיש לך רעיון טוב, עכשיו, זה מאוד יפה שרואים ברקע את התמונות המטושטשות, כי זה מחזק את הסיפור. כי הדמויות המטושטשות שברקע הם אלה שרודפים אחרי הבחור שדיבר ורוצים לתקוע בו את הסכין, אתם יודעים את זה. איזה דבר. עכשיו, וזאת הברקה של הצלם, בתמונה אחת פשוטה, זה שהוא לקח שפופרת של טלפון ציבורי, והשאיר אותה ככה, יורד לזווית נמוכה מצלם, יש סיפור. ואז התמונה הרבה יותר מעניינת. טוב, בוא נמשיך. אם מישהו רוצה לפנטז סיפורים, אז זה הזמן. זה צילום מבית, בכל בית יש ספר ישן, אבל תראו כמה הרבה אווירה הצלם הכניס לצילום של הספר הזה. בספרים ישנים יש מטענים תרבותיים. אנחנו רואים ספר ישן, מה עובר לנו בראש? הרי הספר הזה יש לו כריכת בד, וזה פרום, והוא ישן, והשתמשו בו המון. נגיד אותי זה לוקח לאיזה מקום של ספר כישופים, אתם יודעים? ספר של איזה... רוני, אולי בגלל שזה שחור לבן, אז הוא יותר מסתורי. מאשר צבעוני. אבל אפשר גם בספרים צבעוניים לא, אבל זה נכון, הצלם החליט שהצילום הזה יהיה שחור לבן. עכשיו, הוא צילם את זה צבעוני. הצבעוני לא יוצא יפה כמו שעכשיו, כי זה יפה מסתורי. אם את רוצה, אני אביא לך בפעם הבאה מיליון צילומים של ספרים, והנשימה שלך תיעצר, והם יהיו צבעוניים, והם יהיו מרופטים, והם יהיו זה. יש משהו. בספר ישן, מבחינה תרבותית, מה הוא משדר לנו? הוא משדר לנו את המצב. שורשים, שורשים. שורשים, תרבות אנושית, וזה צילום... הוא שהשתמשו בו הרבה. כן, וזה צילום יומון אווירה. למי אין בבית ספר ישן? יש לי סידור כזה. אוקיי. אבל מי מכם חשב לצלם ספר ישן ולהכניס לתוכו את המטענים התרבותיים האלה? זה רעיון של הצלם הזה. דרך אגב, זה בסדר לגנוב רעיונות, אתם יכולים להתאמן על הספרים הישנים אצלכם בבית, אין שום בעיה עם זה. מתישהו אתם תגידו, די, די, אני רוצה להיות מקורי, כמו שהוא מהעפרונות אמר, רגע, כולם מצלמים את השפיצים, אני מצלם את השפיצים והופך אחד, כי אני רוצה שיהיה את המילה שלי, בסדר? לא, ממש. אוקיי, כאן זה עוד פעם. תקלו. ברגע שהצלם החליט, אנחנו יודעים שזה מטריה, אנחנו יודעים את זה, אבל ברגע שהצלם החליט לחתוך את המטריה, הוא בעצם יצר פה עם החלק הזה של המטריה, הוא יצר תמונה מופשטת. תראו כמה שזה נראה כמו ציור, נכון? נכון. זה מאחורי זכוכית של השמשה של ה... אולי של המכונית. יכול להיות שזה מאחורי זכוכית, יכול להיות אבל שהפוקוס הוא רק על המטריה, ועל הרקע אין פוקוס. אז אפשר לצלם תמונות כאלה שאין בהם הרבה פוקוס. זה נכון שזה בעייתי לעשות את זה עם המצלמה של הטלפון הנייד, בדרך כלל אתה צריך מצלמה עם עדשה טובה כדי לעשות כזה דבר, אבל כאן אני שם דגש יותר על הרעיון. הרעיון כאילו להפוך את מה שקורה בשטח לסוג של ציור מופשט. לזה אנחנו קוראים, זה סוג של, כן, לזה אנחנו קוראים צילום מופשט. לוקחים חפץ, כולם יודעים מה זה החפץ הזה, אבל הצלם הצליח להשיג אפקט של ציור מופשט.
טוב, אני ממשיך. איזה יופי. אוקיי. וואו. דבר כזה, הצלם חייב לתכנן את זה מראש ולהביא את הספל, והוא חשב על זה, והוא החליט להחליט את מכלל אייפל לתכנן. זה יפה. כן, זה יפה. והוא הצליח לעשות כאן אפקט מאוד מאוד יפה. דרך אגב... או זה העמדה, רוני. מה? העמדה, הוא היה צריך את הזווית הנכונה להעמיד את הכוס. אני כבר מגיע, מודיע לכם שהאינטרנט שלכם מלא כוסות שהצלמים הכניסו לתוכם איזה... הוא לא המציא את הגלגל. זאת אומרת, הוא הכניס את, את מגדל אייפל לתוך קורס, אבל תדעו לכם שברגע שהם מבינים את הרעיון, אז אפשר בבית להכניס דברים לתוך קורס, ובכלל לצלם דרך חפץ שמלא במים, שמה שמשתקף דרך המים מקבל צורה מעוותת, אז האינטרנט מלא בצילומים האלה, וגם אתם בבית, אתם לא צריכים מגדל אייפל, אתם יכולים בבית לקחת קורסות שקופים, ולראות, להתחיל לשחק עם הצילום דרך כוס שקופה. רוני, אותי מעניין איך זה נראה בצבעוני, כי זה כל כך יפה בגלל שזה שחור לבן. האם זה אחרת? אני לא יודע איך זה נראה, כי אין לי את הצבעוני. כי הייתי רוצה תמונות צבעוניות, כי זה המציאות שלנו, אנחנו בצבעוני שמצלמים. אמי, זה נראה יפה גם בצבעוני. אני חוזר למשקפיים. אתם זוכרים? בוא נחזור למשקפיים ולטלפון. הרי זה מאוד ברור שהצלם שם את המשקפיים האלה על הארץ. הוא לא במקרה הלך ופתאום מצא משקפיים. הוא החליט לשים משקפיים על הארץ. ומהרגע שהוא שם את המשקפיים על הארץ, מה הוא עושה? השתקפות. הוא שוכל. משקב. לא, אני לא מדבר מה הוא עושה מבחינה טכנית. מה הוא עושה מבחינה רוחנית. מהרגע ש... מה הצלם ששם את הסופרת של הטלפון למה אתה עושה? סיפור. זה מה שאני רואה. מהרגע שהוא עושה את זה, הוא מספר לנו סיפור. נכון. לזה אני כיוונתי. לא מה הוא עושה מבחינה טכנית. אני יודע שהוא התכופף, ולקח את המשקפיים, ושם אותם על הארץ, וזה. אבל מה, מה מסתתר מאחורי העשייה הזאת? מה הוא רוצה לעשות מאחורי העשייה הזאת? כן, המגוז. מה הוא רוצה לעשות? את נקודת המגוז. לא נכון, הוא לא רוצה להראות את נקודת המגוז. מה, בסדר. את הצללית. את הצללית הוא רוצה להראות. רגע, אני שואל. רגע. הוא רוצה לספר לנו סיפור שיש מישהו כאן מאחורי המשקפיים. כן, בדיוק. למה שרחל אמרה כיוונתי, אני כיוונתי לזה. סיפור על אדם. נכון. זה נכון, כולם זורקים לי תשובות טכניות. הוא רוצה להראות גם את זה, והוא רוצה להראות גם את זה, והוא רוצה להראות את זה, בבסיס של זה, אבל יש את העובדה שהוא רוצה לספר סיפור. וכמו שכשראיתם את השפופרת של הטלפון זרוקה למטה, וישר זה לקח אתכם למקומות של סיפור, לאיזה סיפור לוקחים אתכם משקפיים זרוקים על הארץ? לאיזה סיפור זה לוקח אותנו? אולי מישהו התעלף ונפל לו המשקפיים על הרצפה. אוקיי. זה לוקח אותנו לסיפור, כי זה לא המקום הטבעי למצוא משקפיים. אם כאן יש משקפיים, זה בטח נפל למישהו. מישהו איבד אותם. ואיך מאבדים משקפיים בצורה כזאת? זאת אומרת, זה לוקח אותנו למקום של סיפור, וזה כבר עושה את התמונה היותר מעניינת. הרי הוא היה יכול לצלם את ה... פרסומת למשקפיים. יכול להיות, אסתר. את אשת עסקים טובה, אין מה להגיד. מה? לא שמעתי. אני שואל אם אתה התקונה משקפיים כאלה. כן, יש לי, למה לא? מהסוג הזה? יופי, אז תראי, לפעם הבאה אנחנו רוצים לראות תרגילים שעשיתי במשקפיים שלך. אוקיי. אסתר, אל תשכחי. תראה איזה תרגיל יפה אני אעשה. עם המשקפיים. כן. יאללה, בוא נמשיך. אוקיי, אני רואה שזאת היא התמונה האחרונה בחפץ הזה. אז ככה, אני מראה לכם עוד כמה דמויות, אנחנו רק נסיים, כי אני לא רוצה לעייף אתכם יותר מדי.
אני לא יודע מה מצבכם מבחינת יכולת הקיבולת. אני רואה שעדיין נשארו את האנשים. יפה. צריכים להתאושש, רוני, צריך להתאושש אחר צהריים שוב יש זום. לא, רק היתרון בזום זה שמי שרוצה ללכת, הולך. נכון. זאת אומרת, כאילו, אין כאן איזה, אני בודק כמה יש, אני לא ילאה אתכם יותר מדי. אם מישהו יתעייף כבר, אז הוא משוחרר. אני מראה לכם מקבץ תמונות אחרון עכשיו, בסדר? ואחרי זה אני אדסקס איתכם קצת מה ראינו, ונדבר על העתיד. טוב. אוי, זה יופי. מה זה? עניינים. זה בית. זה בית. אבל הזווית צילום הזאת, אבל הזווית צילום הזאת של הבניין מוציאה את הבניין מהקשרו, והופכת אותו לציור של פיקאסו. יש לנו כאן תמונה קוביסטית בעצם. אבל זאת העין של הצלם. דרך אגב, יכול להיות שהצלם צילם את כל הבניין, ואחרי זה הוא עשה לזה עיבוד תמונה, והוא חתך את הבניין, דרך אגב, מקובל לעשות את זה, וכל הצלמים עושים את זה. הם חותכים אחרי זה את התמונות שלהם לפריים שבו הם בוחרים. שלפעמים אולי הם לא עשו אותו בשטח, אבל הם עושים אותו אחרי זה. אז תראו, זאת העין של הצלם. זה יפה. עכשיו, להבדיל מבניין, מה אנחנו רואים כאן? רצפה? לא, זה... מה זה? גזעים? ואלה הרעפים. זה ערימה של עצים. זה לא רעפים, זה עצים. זה ערימה שפשוט מסודרת ומחכה אולי באיזה בית חרושת לזה שתלכו אותה. והיא אולי על משטח, אולי על משהו, והצלם עובר ליד הערימה הזאת ומזהה את הקומפוזיציה שנוצרת בתוך הערימה. יש את הריבועים, המאוד מסודרים של הקרשים, שמחכים אולי למשלוח לאיזה בניין, ויש... נראה כמו פאזל, זה נראה כמו פאזל. נכון, זה העין של הצלם, הצלם זיהה את זה. רוב האנשים שעברו ליד זה לא ראו יותר מהערימה מוכנה למשלוח. הצלם עובר את זה. פה רואים גם את המבנה של העץ מאוד נכון, יפה. נכון, את המבנה של הגזע. והוא עשה דבר מאוד יפה, יש לו קומפוזיציה שיש בתוכה גם את החלקים המרובעים, וגם את החלקים העגולים של הגזע. הצלם זיהה את זה וצילם את זה. 100,000 איש יעברו ליד זה, לא יראו את זה. צלם שהראייה שלו מחודדת מזהה, ועושה פריים מאוד יפה. טוב, בוא נמשיך. ראינו אצל אילנה כספי, היה לה איזו סדרה של צילומים של גשרים. זה שי מתחת לגשר. זה גשר. עכשיו, צלמים מתים על גשרים. גשרים, אתם תמצאו מפה עד הודעה חדשה, גשרים מכל המינים וכל הסוגים. אם יש לכם גשר ליד הבית, זה מכרה זהב. תלכו, תבלו יום שלם ליד הגשר. אז גם כאן אנחנו רואים שהצלם מוציא את הגשר מהקשרו, ויוצר ממנו יצירה של צילום אבסטרקטי. זה צילום מופשט, זה ציור. הוא מוציא את הגשר מהקשרו. אנחנו יודעים שזה גשר. איזה יופי. הוא קורא. עכשיו, תראו מה קורה. אני לא יודע איפה זה מצולם. הצלם תופס את הקבוצה הזאת, שכנראה כמו שנותנים לכל קבוצה את החולצות שלה. קבוצה תיירים. כולם קיבלו כובעים זהים כשיצאו לטייל באיזה מקום, והצלם תופס אותה מזווית גבוהה. וזה עוד פעם יוצר לנו צילום אבסטרקטי. אנחנו רואים קבוצה, אנחנו יודעים שזה הקבוצה, אבל הקומפוזיציה היא קומפוזיציה אבסטרקטית בעצם, בגלל הכובעים האלה. אני אגדיל את התמונה. אוי, זה הנכד שלי עשה כזה דבר. צילמת? לא, זה באמריקה. אה, איפה היית? הוא צלם והביא לנו. זה ה-90 שלה. טוב, ערימה של אבנים, שהצלם פשוט יורד, יוצר קומפוזיציה במדבר, ופעם באה שאתם מצלמים בנגב, אתם אומרים למדריך, חכה רגע, יש לנו רעיון, והולכים לארגן את הצילום שלכם. או שתלכו לצלם לבד, בלי קבוצה, דרך אגב, זה הכי טוב.
עם קבוצות אי אפשר להשקיע בקומפוזיציות ודברים כאלה. לא, בוא נמשיך. איזה יופי. זאת אומרת, מה הצלם עושה? הצלם אומר לאיזה מישהו בפארק הלאומי, עכשיו אתה, תשמע, תעמוד כאן, כל פעם שאני אומר לך לזרוק אבן, תזרוק אבן. ותזרוק את האבן לכאן, לכאן. הם עומדים יום שלם. זאת אומרת, אני בטוח שהצלם צילם אולי 200 תמונות, ורק אחר כך הוא בחר את התמונה הכי טובה. כאן מצד ימין רואים בדיוק את הרגע שהאבן פוגעת במים. אתם רואים? מצד ימין בדיוק פגע האבן במים. משמאל רואים את המקומות שהאבן כבר שקעה, ועדיין, אתם רואים, מצד שמאל יש את העיגולים הגדולים, מצד ימין... הדבש של המים. ומצד ימין יש את הרגע שהאבן פוגעת במים. עכשיו, אפשר לצלם את זה בטלפון הנייד, זה לא קל, אפשר, כי גם בטלפון הנייד אפשר להפעיל את המהירות של הצילום, אפשר להעביר לפונקציות ידניות. דרך אגב, המצלמות של הטלפונים הניידים הן מאוד משוכללות. בכל אופן, כאן זה מאוד מאוד ברור שהצלם בילה אולי יום שלם רק כדי לצלם ולצלם ולצלם ולהשיג תמונה כזאת. עכשיו, גם כאן אנחנו רואים בעצם שבפועל אנחנו יודעים מה קורה, אבל הצלם השיג קומפוזיציה מופשטת, שהוא הגה אותה, זה הראש שלו, זה הרעיון שלו. דרך אגב, האינטרנט מלא. אתם לא תאמינו כמה הרבה צלמים תופסים התמחות בצילומים של אדוות במים וזה. יש בזה משהו מאוד אסתטי. עכשיו, כאן אני מתחבר לצילום הקודם של העצים שראינו, והנה עוד, כל זה בולי עץ. בולי עץ, דרך אגב, צלמים מאוד מיומנים בדברים האלה, גם כל הנושא הזה של בולי עץ. זאת אומרת, אם מישהו מכם יחליט שהוא רוצה להתמחות קצת בקטע הזה, אין בעיה. הוא פשוט הולך למחסן עצים, מרים טלפון, שלום, מחסן עצים, אני יכול לבוא לעשות אצלכם תרגיל צילום, הוא חוזר עם מיליון תמונות מהסוג הזה. טוב. וזאת תמונה מאוד יפה, מה רואים כאן, מי מזהה? מכוניות, לא? מכוניות. בוא, עכשיו תראו מה קורה. הצלם נמצא על איזה מגדל, מגדל או בית גבוה, הוא מזהה. זה סוג של חנייה בטח למכוניות של איזה יבואן. הוא מזהה את החנייה, עולה למעלה, והוא יוצר מהמכוניות האלה את הציור המופשט שלו. כן? טיפס, הוא עשה. צילום מופשט, כן? גם כן. אוקיי. זה מניו יורק או ממקום של גורדי שחקים. צלם מתמקד בנקודה בחלק התחתון. אני רגע משתיק את האנשים, כי אני רואה שעוד פעם יש לנו רעשים. אם מישהו ירצה להגיד משהו, שיפתח את ה... אמי, אם תרצי להגיד משהו, תפתחי את המיקרופון שלך. רחל, אם תרצי גם תפתחי את המיקרופון שלך. כל מי שרוצה להגיד משהו... רוני! כן, מרים. אני קודם ניסיתי כמה פעמים לשאול משהו, לא שמעת אותי? תקשיבי, מרים, תעשי לי טובה, השאלה הזאת מיותרת. בואי תגידי מה את רוצה לשאול. בקשר, זה היה עם התמונה עם המשקפיים. נו, מה רצית לשאול? רציתי לציין שזה פשוט עוד רגע הלכתי לדקה, אני תכף חוזר, תראו מה שאני הולך לעשות. אוקיי, נכון. רגע, הלכתי לדקה, ולא הבנתי, ובגלל זה הוא סגשת... ואני תכף חוזר! אני עוד מעט חוזר למקום הזה. יכול? כן. עכשיו השאלה שלי היא, אם לא שומעים אותי מהלפטופ, רק מהנייד? תראי, אני עכשיו שומע אותך, את מאוד מהדהדת. נכון. כי זה בשני המקומות. כן, אבל... תנאי למה אני לא רואה בלפטופ. לא שומעים אותי בלפטופ. כנראה שלא שומעים אותך בלפטופ. ועוד פעם לא שומעים אותך. בוא נתייחס לתמונה הזאת.
התמונה הזאת, כדי לצלם אותה, הצלם היה צריך לעמוד בנקודה מאוד מרכזית, כי מה שלצלם חשוב כאן, מה לצלם חשוב כאן? כולם נעלמו. זה צילום ממור. קומפוזיציה. מה הקומפוזיציה? של הבניינים? כן, כן, התפיסה. בבגדים תלויים, אני חושב. הקומפוזיציה של מה הקומפוזיציה של הבניינים יוצרת? צלב. כמו קלידוסקופ כזה. יוצרת איקס בשמיים. הוא פשוט יצר איקס בשמיים. הוא פשוט יצר תמונה מאוד מאוד סימטרית. פשוט איקס בשמיים, וככה הוא הפך את זה לצילום מופשט. הוא הוציא את המגדלים מהקשרם, והוא בנה איתם את הקומפוזיציה יד דמיונו. רעיון. אוקיי. אני אגיד לכם מעבר לזה. בסדר? תשמעו מה אני אומר עכשיו. אני מתערב איתכם שהאיש הזה עם המטריה השחור לבן הוא מישהו שהצלם הביא אותו לשם. הוא נראה שם שבוע כדי שבמקרה יעבור מישהו עם מטריה כזאת. ברור, ברור לגמרי. אוקיי? אבל הוא מכיר את המקום, הוא יודע מה התנאים שם, הוא הוגה את הרעיון, הוא קונה את המטריה, הוא מביא לשם את אשתו, את הידיד שלו, ואומר, תלבש נעליים שיש להם פס לבן במאחורה, חולצה לבנה ומכנסיים שחורים, וקח את המטריה הזאת ותעלה על המדרגות. עכשיו, כשאתה מגיע למדרגה הזאת, היא תעמוד עם רגל אחת על המדרגה. זאת אומרת, הבן אדם נמצא בתנועה, אבל יש סיכוי מאוד גדול שהוא אפילו אמר לו לעמוד במקום הזה, וצילם אותו. כן, זה ממש בימוי. כן, תבינו, צלמים הם לא כאלה שרק כל הזמן צדים. לפעמים הם הוגים בעיני רוחם את הפריים שלהם, והם מביימים אותו. כאן, אף אחד לא יכול לדעת שהפריים הזה מבוים. אני גם לא יודע בטוח שהפריים הזה מבוים, אבל נראה לי שהסיכוי שהוא יהיה שם, ובדיוק באותו רגע יעבור בן אדם עם מטריה כזאת... עם הבגדים האלה. עם הבגדים האלה, הוא סיכוי כל כך קטן. רוני, הצלם חיפש בנרות את המטריה הזאת, מה זה? אני כמעט בטוח... אין כאלה מטריות בכל מקום. לא, תקשיבי, הוא קנה אותה באלי אקספרס, יש שם את כל הסוגים, הוא קנה את הדגם, הוא חיכה חודש שזה יגיע אליו הביתה, כל הדגם. תהליך. אבל גם מצא שרק לבד הולך פה מישהו, לא, לא, אין אנשים. לא, הוא הודיע לכולם שעכשיו לא עולים במדרגות. או זה, או שבקטע הזה, תראו, אני מאמין שזה, הוא מצלם את זה בשעה כזאת, שאין הרבה הולכים ושבים. אולי הוא מצלם את זה בשבת בבוקר, אמי, או ביום ראשון בבוקר, או בשעה שאין הרבה אנשים. וכאן זה קומפוזיציה שהצלם לא ביים אותה, הצלם פשוט מצא את הדבר הנחמד הזה, וצילם שרשרת, כן? תראו, זה מעניין בלבל של הקומפוזיציה, שרשרת מתכת על בולי עץ. והוא הפך את זה לאיזה, מבחינת הקומפוזיציה, זה העין שלו, הוא זיהה את זה. אין כאן איזה משהו מי יודע מה מיוחד, אבל זה מעניין, רואים שיש כאן עין של מישהו שזיהה קומפוזיציה וצילם אותה. וכאן, גם כאן אפשר בירקון או בים, בשעות מסוימות, לתפוס את הדבר הזה. תראו איזה, איזה צילום מופשט יפה הוא עשה בגלל זווית הצילום שלו. הרי זה ברור שזה זמן שקיעה, נכון? שומעים אותי? כן. אוקיי. זה זמן שקיעה, הוא מכיר את המקום, מבלה שם די הרבה, הוא מצלם די הרבה, והוא הצליח להזיק קומפוזיציה מופשטת מאוד יפה, ופשוט צילם צילום מופשט, יפהפה. עם כל, עם כל טלפון מושתן אפשר לעשות את זה, על חוף הים או על אגדות הירקון, רק צריך להשיג את הזווית הנכונה. וזה יוצא קומפוזיציה מאוד מאוד יפה. וכאן, זאת אומרת, פעם קודמת ירדתי על... אקרשטיין. ירדתי על אליזה, מה את מצלמת אקרשטיינים? תפסיק על זה. תראו, הצלם כאן יצר קומפוזיציה... מופשטת מאקרשטיין.
ואפשר להגיד שהקומפוזיציה זה מעניינת, הוא פשוט הפך את המרצפות האלה לצילום מופשט. מישהו תלה מטריה לייבוש, כן? עכשיו, יש לי תחושת בטן שהמטריה הזאת זה המטריה השחור לבן שהצלם הביא אותה לכאן. אחרי שהוא צילם את ההוא עולה במדרגות, הוא לקח את המטריה, הוא אמר זאת שלי. הלך לאיזה למקום הזה, שם אותה לחבל כביסה, פתח אותה, ויצר קומפוזיציה מופשטת מאוד יפה. אבל יכול להיות, סתם אמרתי את זה, יכול להיות... זה לא אותה מטריה. מה? זה לא אותה מטריה. אבל כאן יכול להיות שהצלם באמת זיהה המטריה שמישהו תלה אותה לייבוש, אחרי יום גשם. אולי הוא עשה כן לציפור. יכול להיות כן לציפור. למרות שהזווית הזאת של ייבוש מטריה ביום גשם, לא בטוח שזווית הנכונה, כי כל המים, כן, של הגשם, מצטברים בתוך המטריה. בגלל זה אני אומר שיש לי הרגשה שזו קומפוזיציה שהצלם בנה אותה, ויצר קומפוזיציה מופשטת מאוד מאוד יפה. דרך אגב, אתם יודעים שצלמים מתים על מטריות? היום גם הראיתי לכם כבר קומפוזיציה עם מטריה בגשם. וזאת עוד קומפוזיציה מטריה. הצלמים מתים על מטריות. אם יש לכם מטריה בבית, תתחילו להתאמן בקומפוזיציות של מטריות. קומפוזיציות מאוד יפות של מטריות, צלמים יפים. טוב, ולדעתי זאת התמונה האחרונה. רק רגע, שנייה רגע. רגע. לא, לא. יש בירושלים רחוב שהוא כולו? לא, עם מטריות כאלה, בצורה כזאת. האינטרנט מלא צילומים, דרך אגב, הרעיון הזה הוא לא רעיון ירושלמי. תיכנסי לאינטרנט. כן, בהרבה ערים יש את זה. הנה, וכאן מה הרעיון של הקומפוזיציה של הצלם? מה היה הרעיון שלו לעשות? זה עגלי מים על הפחיות. מוסעות קולה. אז הוא בנה קומפוזיציה, והקומפוזיציה הזאת היא מעניינת. אמרתי לכם את העגלי מים, נכון? עכשיו, כאן זה לא עם אבן, אלא בן אדם שמתרחץ בנחל, הוא בשביל הצלם עושה את התנועה הזאת של כניסה ויציאה מתוך המים, והכניסה ויציאה הזאת מתוך המים די מהר יוצרים את העדוות. אבל זה מצולם בשעה מסוימת. זה מאוד מאוד ברור לי שהבן אדם הזה משתף פעולה עם הצלם. והצלם צועק לו, תיכנס, תצא, תיכנס, תצא, עוד פעם, עוד פעם. אמרנו, אוף, די כבר, כמה אני אעשה את זה? עוד פעם, עוד פעם. עומדים שם איזה שעתיים, עכשיו התמונה הזאת היא מבחינת קומפוזיציה, היא תמונה מאוד מאוד יפה. בשעה הנכונה של היום, כן? הדמות היא בצללי. יש אור שמגיע מאוד יפה מלפנים. מה מצולם לנו כאן, מי מזהה? אז רעפים? רעפים של גבל. זה רעפים בכפר עתיק. הצלם מבניין יותר גבוה, לא מצלם את כל הבית. הוא אומר, אני רוצה ליצור קומפוזיציה רק של הרעפים. יכול להיות שהצלם צילם את כל הבית, אבל אחרי זה בעריכה הוא אמר, אני רוצה להפוך את הצילום מופשט, ואחרי זה בעריכה הוא עושה את הקרופ, הוא עושה את החיתוך של התמונה בצורה כזאת שהוא יוצר ממנה יצירה מופשטת. אבל זה רעפים של בית, זה רעפים בגוון חלחל, באיזה כפר עתיק או משהו כזה. זאת קומפוזיציה מאוד יפה ומאוד פשוטה, כאילו, כאן, אוקיי, תראו מה הקומפוזיציה. סתם חתיכת קרש עם איזה בליטה. בגלל מסמר קטן. מה? הכל בגלל מסמר קטן. נכון, הכל בגלל מסמר קטן, ויש פה... נורא גדול. כן. אתם רוצים שאני אגיד לכם משהו? לדעתי אפילו זה קרש של משטח. מי שמכיר משטחי עץ עם הריבועים שלהם, זה קרש של משטח, זה משטח מפורק, שנשאר הריבוע, תקוע בו מסמר, הצלם פתאום ראה קומפוזיציה מאוד נחמדה ומאוד מעניינת. פשוט צילם את הקומפוזיציה מקרוב. מי אין לו משטח של עץ ליד הבית? מי לא עבד עם משטחים עץ או משהו כזה? אוקיי, וזאת היא קומפוזיציה גם מאוד יפה, שהופכת את המדרגות... אתם, כמו שאתם רואים, צלמים מאוד אוהבים מדרגות. מדרגות זה דבר קלאסי להשיג הצללה גיאומטרית.
ראיתי כבר, גם היום ראינו מדרגות, די הרבה מדרגות. אם אתם מוצאים מדרגות, מגיעים אליהם בשעה הנכונה של היום. עכשיו, אם אתם שואלים אותי, אני גם אוהב מדרגות עם דמות אנושית. אני חושב שדמות אנושית שעולה במדרגות, אפילו רגליים היו יכולות להוסיף לתמונה. אבל הצלם החליט שזה הפריים שהוא רוצה. וכאן הצלם יוצר קומפוזיציה ויזואלית עם כפית ועם חרוזים. הוא לוקח את הכפית, הוא ממלא אותה חרוזים, הוא שם אותה לרוחב על כלי הזכוכית, ברקע למטה רואים את החרוזים מטושטשים לו בפוקוס, אבל הוא יצר קומפוזיציה אסתטית. רוני, איך אפשר לעשות כזה דבר? מה שקרוב זה, איך אפשר לעשות מטושטש מאחורה ואחד קדימה? טוב, את הדבר הזה הוא עשה עם מצלמה, עם עדשה לא של טלפון, עם עדשה באיכות טובה, אבל אני רוצה להגיד משהו. אם אתם תעשו כזה דבר, ומקדימה יהיה אחד ומאחורה יהיה אחד, אני מתערב איתכם שהתמונה תהיה יפה. זאת אומרת, הוא לקח עדשה והוא טשטש את החלק הצבעוני של הרקע. אבל גם אם הרקע היה חד, מבחינת של קומפוזיציה, היינו מקבלים קומפוזיציה מאוד יפה. עכשיו, הרעיון הוא נורא פשוט. יש לו את החרוזים האלה בבית. יש לו אגרטל מלא חרוזים. בהרבה בתים יש את החרוזים וכל מיני פיצ'יפקס כאלה. הוא הגה את הרעיון לעשות צילום של הדבר הזה, ובנה קומפוזיציה שהיא היצירה האומנותית שלו. רוני, זה סוכריות ששמים על העוגה ליום הולדת. זה יכול להיות סוכריות, את צודקת. זה יכול להיות... אני גם חשבתי על זה. אותו דבר. גם אני חשבתי על זה. אפשר לעשות את זה עם סוכריות, אפשר לעשות את זה עם חרוזים, אפשר לעשות את זה עם NMM, עם השוקולדים הצבעוניים האלה, וליצור קומפוזיציות מאוד מאוד יפות. וזה חלוקי נחל. הוא היה בנחל. ראה את חלוקי הנחל, צילם אותה מלמעלה, והשיג קומפוזיציה מופשטת מאוד מאוד יפה. חבלים. תראו איזה צילום יפה אפשר לעשות מחבלים. גם חבלים, ערימת חבלים. אתם הולכים לנמל ביפו, יש כל מיני מקומות שיש שם ערימות של חבלים. אפשר לעשות קומפוזיציה מופשטת מאוד יפה מערימות של חבלים. כאן אני אפילו לא יודע מה זה. זאת אומרת, יש כאן איזה משהו, הוא נעמד, זה בכלל לא חשוב מה זה. כי מבחינת הצלם, מה שחשוב לו זה הקומפוזיציה. זה איזה מתקל, אני לא יודע מה זה אפילו. מי מזהה? גזע עץ. נכון, גזע עץ, גזע עץ. הצלם יוצר קומפוזיציה יפה מגזע עץ. טבעות השנה. כאן אני אפילו לא יודע, יש כאן אולי איזה... זה משהו פלוד של שער, זה סוג של... סוג של... הצלם מתמקם אבל, הצלם מזהה שיש כאן איזה קטע של אפקט יפה של ספירלה. זה משהו, איזה מתקן יומיומי, ספסל או משהו, לא יודע אפילו מה. הצלם אבל מתמקם במקום של הספירלה. החפץ עצמו לא מעניין אותו, מה שמעניין את הצלם זה לקחת את האפקט של הספירלה. זה גרם מדרגות, אבל תראו איזה צילום מופשט יפה הצלם עשה בגרם מדרגות, כשהשמש נופלת בזווית הזאת על הגרם מדרגות. והנה ספסל, כאן זה בצורה מאוד ברורה, זה ספסל, אבל מה שמעניין את הצלם זה הספירלה של הידית הקדמית, הוא יוצר קומפוזיציה מאוד מעניינת, את זה אי אפשר להשיג בצילום בטלפון הנייד. בטלפון הנייד, אם הייתם מצלמים, הייתם משיגים גם את המעקה, אבל גם את הרקע בצורה של צילום חד, ואתם רוצים שאני אגיד לכם משהו? זה היה יוצא יפה, גם אם היו רואים את הרקע של הבתים מחודדים, זה היה יוצא פריים מאוד יפה, בגלל שהצלם זיהה כאן פריים, והוא יורד למטה, מתכופף, והוא מעצב פריים בצורה מאוד יפה. טוב, זאת התמונה האחרונה. אז אנחנו נסתפק בזה להיום, אני יוצא מזה, יופי, יחסית הרבה אנשים נשארו איתי. שולמית, לא שמענו אותך היום. איפה את מצטלמת?
איפה את נמצאת? אני אחרי שיעור זומבה. אחרי שיעור זומבה את נמצאת, בסדר. שותה בקפיטריה. אחלה, יפה מאוד. אז כמה הספק לראות, אני לא יודע. ראיתי מהפנים, כן, ראיתי. מישהו רוצה להתייחס? תגידו, אני רגע רוצה להגיד לכם, לשאול אתכם משהו. מה שהראיתי היום נותן לכם קצת פוקוס לגבי התרגיל של לפרק את השלם וכל זה, חידד דברים. אני רוצה כאילו לדעת אם זה אפקטיבי, אם זה נתן לכם... מה? לדעתי זה מאוד חידד לנו את העין ואת הראייה, ויש לי כבר כמה רעיונות. יופי, הרעיון הוא לא סתם לפרק משהו, אלא לפרק וליצור מזה את הצילום המופשט, אבל שהצילום המופשט יהיה יפה, יהיה אסתטי. בסדר? אז עד יום חמישי אפשר לשלוח לי, לא לשלוח לי ביום חמישי בבוקר. זאת אומרת, יום רביעי בערב, אם מישהו רוצה לשלוח, שישלח יום רביעי בערב. עכשיו, יש לי המון צילומים, אז אנחנו נראה את הצילומים ביום חמישי. אם לא נספיק לראות את הכל, אז אנחנו יכול להיות נפרוץ את זה על יותר מפעם אחת. רק מה שאני אומר זה, שכשבאים לצילום, לראות את הצילומים ביום חמישי, צריכים לבוא עם סבלנות. בסדר? את השיעור היום, רוני. כן. את השיעור אתה מכניס ליוטיוב? כן. אני נמצאת פה. זה סיימנו להיום. אוקיי.